טוב, היום נלמד איך להדליק את האייפוד, איך לפרוץ את האייפוד עם גרסה 5.0.1. בואו תראו, פריצה לא קשורה, זאת פריצה לא קשורה. בואו תראו, הנה הגדרות. שוב, אני מזכיר, זאת פריצה לא קשורה, גרסה US 5.0.1. עכשיו בואו נתחיל בפריצה. זה אייפוד 4, תזכרו. אייפוד 4, מכשירים פועלים על כל מכשיר, חוץ מאייפד 2. טוב, בואו נתחיל. דבר ראשון, הבאתי לכם מתחת לסרטון את שתי ההורדות, את שתי אלה. טוב, ניכנס לקובץ RAR. ניכנס ל-Red Snow. נלחץ אפשר גישה. עכשיו נלחץ על אקסטרס. נלחץ על האפשרות 3 ימים לאחרון, סטקלת IPSW. נבחר את קובץ הקשוחה. איזה שאתם רוצים? מה זה ש... הנה זה. מה שהבאתי לכם בהורדה, נלחץ אישור. עכשיו נלך ל-Jailbreak. זה איתן. עכשיו תסמנו אינסטלסידיה, ואני משאיר גם את זה. אם אתם רוצים תשאירו גם, אני משאיר. נלחץ Next. עכשיו נלך לאייפוד ונחביא אותו. עכשיו בואו ניתן לו להתחבות כמה שניות. הנה הוא התחבא, כפי שאתם רואים. טוב, התחבא לנו. עכשיו מה שעושים זה נכנסים, כמו שאתם יודעים, למצב DFU. 3 שניות על לחצן כיבוי, ואז ביחד 10 שניות, ואז 15 שניות רק על כפתור הבית. טוב, אז בואו נתחיל. נלחץ Next ונתחיל. 3 שניות, 1, 2, 3, 10 שניות, 4, 3, 2, 1. עכשיו 15 שניות על מסך הבית. הנה עכשיו הוא טוען לנו. עדיין, נמשיכו ללחוץ. זהו, אפשר להפסיק ללחוץ. עכשיו זה מה שהוא יראה לכם בפריצה. עכשיו צריך לחכות. אוקיי. הנה עכשיו הוא סיים. עכשיו הוא טוען הוא מריץ את הפריצה הלא קשורה על המכשיר. על המכשיר. עכשיו אתם יכולים לראות איך הפריצה רצה על המכשיר. אין לכם מה לפחד, אל תדאגו, זה ככה. זה הפריצה הלא קשורה. זאת הפריצה הלא קשורה. מי שרוצה לעשות פריצה קשורה, יש לי גם מדריך, תיכנסו לערוץ שלי פשוט. הנה הוא סיים את הפריצה. עכשיו נראה את הטירס הזה עם הרגליים. את האננס הזה. עכשיו הוא ייתן לנו איזה דקה, 2. אפשר, כפי שאתם רואים, אפשר גם לצאת מהתוכנה. אתם רואים שהוא רושם לנו כאן דאון. זה סימן שאפשר לצאת מהתוכנה.
קנסל. אוקיי. עכשיו הנה זאת פריצה, אמרתי לכם, כאן צריך לחכות דקה, שתיים. אני עכשיו צריך לחכות. הנה. צריך לחכות עכשיו. עוד בערך דקה זה ייגמר. הנה אתם רואים שזה נגמר, עכשיו הוא מתחיל לנו את המכשיר. צריך לחכות. תכף המכשיר ידלק. הנה הוא נדלק. פרוץ. תכף אני אראה לכם שהוא פרוץ בפריצה קשורה. אוקיי, הנה, כפי שאתם רואים נדלק לי כאן כבר הסידיה. בפריצה קשורה הייתי צריך לעשות לו רדסט בוט. עכשיו בואו תראו שבאמת זה 0, גרסה US 501. כנס לכללי, הודות. הנה אתם רואים גרסה 501. עכשיו בואו תראו שהאינסטלוס סידיה עובד. הנה ניכנס לסידיה. עכשיו תלחצו על יוזר, משתמש. דאון, משתמש רגיל זה אומר. הנה אינסטלוס. עכשיו איזה אינסטלוס? עכשיו זהו, הנה יש לנו כאן את הסידיה. תנו לו לטעון, ובמדריך הבא אם אתם רוצים אני אלמד אתכם את הסורס של האינסטלוס. עכשיו בואו תראו שזה פריצה לא קשורה אמיתית. אני אכבה את המכשיר ואדליק אותו, נראה אם הוא יעשה לי בעיות בהדלקה של המכשיר. עכשיו המכשיר מתחבא כפי שאתם רואים. הנה המכשיר התחבא. אתם רואים, הנה עכשיו אני אדליק אותו. הנה המכשיר נדלק. עכשיו נבדוק אם באמת זו פריצה לא קשורה. חכה. הנה, זה מוכיח שיש לי באמת פריצה לא קשורה. לא קשורה.
ומ-US 5. עכשיו אני יכול להוריד מה שאני רוצה, מהסידיה, כל הדברים. עכשיו. זהו, כאן היינו רוצים, אם במדריך הבא אני אלמד אתכם איך מורידים את האינסטלוס. מורידים את האינסטלוס, כמו שהוא אמר. וזהו, זה הסידיה. אני מציע לסורס בי אייפון, בעברית, יש לכם כאן בי אייפון הכל. בואו תראו איך עושים את זה. הנה, כאן נרשום. רק שנייה, הנה, בסדר. כאן נרשום סידיה. בימפון. נקודה בי אייפון. נקודה co.il. נקודה co.il. עכשיו נלחץ add sources. עכשיו נחכה. עכשיו הוא ייתן לנו את הסורס של בי אייפון. אני מציע לכם